ברשות כבוד שעת אדמו"ר שליט"א המלך המשיח, יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד, לחיים, לחיים חבר'ה, מי שלא אמר לחיים עדיין שיגיד לחיים, לחיים. ברור לכולם, וחזרו על זה במהלך הערב ברוך השם, שההתאספות שלנו כאן היום, מעבר לכל המעלות שאי אפשר למנות אותן, אבל כולם באים באיזושהי נקודה פנימית, רבי תתגלה. ולכן כל אחד מאיתנו, אלה שנמצאים כאן, חייב לקחת את השליחות במלוא, בראש, ידיים ורגליים, עצם הנשמה וההתפשטות שלה. אין, אנחנו עבד אברהם אנוכי. רבותיי, כל זה, זה דרשה אחת. זה דרשה אחת. זה מה שאנחנו צריכים לדרוש מעצמנו. הייתה אישה אחת שעברה בדולרים ואמרה לרבי, שמחנו עליך, שמחנו עליך, וכאילו מה אתה עוזב אותנו. אז הרבי אמר לה, שמעת מה שאמרתי? שכל אחד מכם, אנחנו לא בורחים מהמשימה, לא בורחים מהמשימה, אבל עכשיו אנחנו קצת באים בטענות. לא קצת, הרבה. אנחנו באים בתביעה אל הרבי שליט המלך המשיח, עצמות ומות, אין סוף ברוך הוא, אין לנו כתובת אחרת. רבי, אנחנו לא מתכוונים להוריד רגל מהגז. כל אלה שיושבים כאן, באו לכאן בשביל להתחזק, לפעול יותר. אבל מה זה נוגע? אנחנו נפעל מחר, אנחנו עושים את הגאולה עכשיו. ולכן כל אחד מאיתנו צריך שיהיה לו את הדחף, העוז הפנימי, האמת הפנימית, לדרוש מהרבי באופן שהוא לא מוכן להתפשר על שום דבר. רבי, תתגלה! אין לזה שום הסבר, כל ההסברים, הרבי עצמו אומר, אין לזה הסברים. יש איזה ויכוח ישן עם הרב רוטנשטיין שאומר שהרבי התגלה, ואני אומר לו, בכל אופן אנחנו צועקים, רבי תתגלה, אומר, מה אתה צועק, רבי תתגלה, רבי תתגלה? אני אומר לו, אין שום בעיה. אם אתה חושד בי שאני מתכוון לומר, רבי תתגלה, ואני יושב רגל על רגל, חבל לך לזמן. לא מתכוון לזה, לא מתכוון להוריד רגל מהגז. להפך. אבל יחד עם זה, מי יכול לעמוד מול אותה בחורה שדמי אחיך זועקים מן האדמה שנדקרה ונשחיתה שם באוטובוס, בתחנה? מי יכול לעמוד כנגד זה ולהיות שלב ואדיש? ולכן אנחנו צריכים באותו האומץ, באותו התוקף שאנחנו תובעים מעצמנו, שלא להרפות רגע מלזעוק ולפעול בענייני גאולה ומשיח, אנחנו זועקים לרבי שליט המלך המשיח, רבי תתגלה! ולכן ברשותכם חבר'ה, בואו ביחד נקבל עצמנו את הכרזת המלכות, את קבלת המלכות, שכל אחד יכוון בזה שהוא מקבל מצד אחד מלכותו של הרבי שליט המלך המשיח, ומצד שני הוא זועק לרבי במילים האלה, רבי תתגלה. יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד, יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד, יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד,